שלום, הייתי יושבת בשקט ברכבת ופתאום ניגש אליי ערבי וירק עליי. בהתחלה חשבתי להגיב ולתת לו מכה ברגל, לבעוט בו, אבל הסתפקתי בזה. מה לעשות? תשובה. אכן, לתת מכה ברגל אין הרעיון טוב, הוא שוב יגיב, יתה תגרה, הוא יאשים אותך, אולי מישהו יסלם מה את עושה וישימו אותך שאת התחלת בתגרה. אנחנו מכירים, זו השיטה שלהם לתקוף, וכשבא המשטרה הם טוענים שהם נתקפו ראשונים ורק התגוננו. ולכן הפתרון הוא לצעוק בקול גדול, למה אתה עושה לי? למה אתה יורק עליי? לא יכול לבחור. ואז כל אלה שנמצאים שם יבואו לאזרח. מה הם יעשו בדיוק? אני לא יודע, אבל הם יעשו. השם יצילנו מחיות אדם אלה. שלום.